חתיקה. יניר קוזין, בוקר טוב לך. כתבנו בכנסת עם המתח של היממה וחצי האחרונות, לפני סגירת הרשימות לכנסת, הריצה של הדקה ה-90 הזו, אנחנו בטח נראה אותה שוב, מי יתחבר, מי יתפצל, מי יוותר. יניר קוזין, אנחנו איתך. כן, תראה, יעקב, אנחנו בוא ניתן קודם כל את לוחות הזמנים. אז היום בשעה אחת תיפתחנה העמדות של הגשת הרשימות לרשימות השונות. היום מאחת עד השעה 21:00, ואנחנו יש לנו כאן שידור מיוחד בערוץ כנסת מהשעה 19:00 עד השעה 21:00, ומחר, למען האמת, זה היום הגדול, גם באחת תיפתחנה העמדות, הן תיסגרנה רשמית בשעה 22:00, כן? בשעה 22:00, ולאחר מכן מי שנמצא בתוך המשכן יוכל להגיש את רשימתו עד 12. לכאורה, דבר פשוט ולא מורכב במיוחד, אבל אנחנו יודעים איך הדברים נעשים בישראל עד הרגע האחרון, ואנחנו גם יודעים ששום דבר לא סגור נכון לבוקר זה מבחינת החיבורים. אז אנחנו נראה כנראה את המתח הזה עד הרגע האחרון, כשמסתובבים כאן בכנסת אנשים ומנסים לראות באיזה רשימה הם, אם בכלל, האם הם צריכים להגיש את הרשימה ברגע האחרון. זה לא יהיה שידור חוזר, אותו דבר עם איתמר בן גביר, כך אני מעריך, אבל בשמאל מרכז בטוח עדיין לא יודעים את כל התשובות, כך שזה ימים מאוד מעניינים. אם אנחנו צריכים לדבר מבחינה לשים את האצבע, אז בשמאל זאת החלטה של מרב מיכאלי, האם היא מוכנה לשאת על גבה את עופר שלח ואת רון חולדאי לבד, ללא המפלגות שלהם, אם הם מביאים לה בכלל איזשהו חיבור. אתמול ראינו את הסקר של השמונה מנדטים, ובימין החלטה שבצלאל סמוטריץ', אם הוא לוקח את איתמר בן גביר, נכנע ללחץ של ראש הממשלה נתניהו שישריין לו איזשהו מקום בליכוד, מכניס את מי שהוא לא רוצה לתוך הרשימה שלו עם החשש שזה אולי יבריח אנשים, או שהוא הולך לחיבור עם הבית היהודי, חיבור נפרד, משאיר את בן גביר בחוץ. אלה שני הדברים המעניינים. עכשיו, זה לכאורה מה שנקרא בירכתי המערכת הפוליטית, אבל הדברים שיקרו שם יש להם ללא ספק השפעה על מה יקרה בסוף, ובעיקר על היכולת של נתניהו או של מועמד אחר להרכיב את הממשלה. אוקיי, נמשיך לעקוב, אתה אומר, משדר מיוחד הערב, וכמובן גם מחר. יניר קוזין, תודה רבה ובוקר טוב. תודה, יעקב. בגץ התערב אתמול להפסקת הסיפוח של מוצרים שאינם מוצרי מזון לתוך הרשתות הגדולות. זו אפליה כמובן נגד בעלי עסקים קטנים שנפגעו, כי הם לא מוכרים מזון, וגם לא מורשים לפתוח את העסק שלהם. והעניין גם מגיע היום לאחת מוועדות הכנסת, איתנו הגר יהב, מנכ"לית נשיאות המגזר העסקי, שמייצגת עסקים קטנים ובינוניים. בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב. לא רק עסקים קטנים ובינוניים. אלא? אנחנו מייצגים למעלה מ-80% מהעסקים בישראל, גם התאחדות בתי המלון, חברים בנשיאות המגזר העסקי, התאחדות בוני הארץ, חברות הביטוח, הבנקים. גם הרשתות הגדולות, כן, גם? הרשתות הגדולות גם? בענף המסחר לא. רשתות המזון? אבל לא, אוקיי. לא, אבל יושבים... אז אני רוצה לשאול אותך, האם החלטת בגץ פותרת את הסיפור הזה של הרשתות, רשתות השיווק, שהכניסו לעצמן כל מיני דברים מעבר למזון? היא פותרת פה את האפליה, אבל בסופו של דבר, אם... אני מניחה שמה שיקרה כרגע תהיה אכיפה כלפי חנויות שמוכרות מוצרים שהם לא בהגדרה של מוצרים חיוניים, כי הרי היא באה לפתור את האבסורד הזה שבו יש, אם אני אקח אפילו דוגמה, אני גרה בהרצליה, ברחוב סוקולוב, חנות של רמי לוי, ולצידה חנות צעצועים. רמי לוי יכול, מוכר צעצועים, והחנות של הידו סגורה, מסתכל על החנות שמוכרת את אותם מוצרים שהוא יכול למכור, רק שהוא סגור ורמי לוי פתוח. ולכן מה שכנראה הדבר הזה יגרור זה אכיפה, שזה לא הדבר שמתקן את העוול. מה שצריך לעשות זה, הרי בסופו של דבר המדינה קיבלה כל מיני החלטות שהמטרה שלהם הייתה לצמצם ריכוזי התקהלויות, אבל בפועל זה לא מה שקרה. כי אם צמצמו חנויות וצמצמו את ההיצע של חנויות, אז בעצם יצרו תורים ארוכים בסופרים, כמו למשל העובדה שצמצמו את השווקים הפתוחים. אין בזה שום היגיון. כן. אנשים שהיו רגילים לקנות בשווקים ושולחים את כולם לקנות בסופרים הגדולים, רק יוצרים עומסים, וזה מחמיץ את המטרה של התקנות הללו. מה ש... אבל אנחנו כנראה בדרך לפתיחת חנויות הרחוב, מתישהו בסוף השבוע או תחילת שבוע הבא,
אז יכול להיות שזה ייתן פתרון לעסקים קטנים? הגיע הזמן, אתה יודע, העובדה שיש כבר למעלה משני מיליון מחוסנים, היום שמענו הבוקר שיש כבר 1,800,000 איש שכבר עברו את החיסון השני, אז למה לא לאפשר בעצם לאותם אנשים, לבעלי עסקים קטנים ולבעלי עסקים גם גדולים, למה שבתי מלון לא יפתחו? יש אופציה בבית מלון לעשות בדיקה בכניסה, בן אדם שחוסן יכול להציג את תעודת החיסון שלו, בן אדם יכול להניח גם בפני בפתח המלון אישור על כך שהוא עבר בדיקת קורונה ויש לו בדיקה שלילית, ואפשר לפתוח את העסקים. הרי כל מענק, כל הטבה שהמדינה מנסה לתת לעסקים שנמצאים כרגע סגורים, היא לא יכולה להיות שוות ערך לעסק שעובד ומניע את הכלכלה. וכרגע כשהם סגורים, זה מבחינתם גזר דין מוות. אין דרך להתאושש מזה, וזה נראה כרגע שזה פשוט תקוע. פשוט תקוע. ראיתי אתמול גם דיווחים על זה שעסקים מודיעים שביום שישי הם פותחים, וזה כבר לא מעניין אותם לשמוע מה הממשלה תחליט, שהם פותחים ביום שישי. כן, שמענו יותר ויותר בעלי עסקים שאומרים את זה. מה נגיד, נקווה לטוב. אגר, תודה רבה לך ובוקר טוב. מכאן עוברים לעיר ניו יורק, יש לה את הבעיות שלה, ונוסף לכל, אחת מסופות השלגים הגדולות בהיסטוריה שלה, איתנו אדם דאום, חזאי במרכז בקרה אווירית בניו יורק, בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב. קודם כל, תן לנו את התחזית, כמו שאומרים, מה קורה עכשיו בניו יורק, זה כבר הסתיים, או שעריות אחרונות? הלילה שקט, סוף סוף סיימנו עם שלג קל הערב, ומחר קר, אבל שמש יחזור עלינו אחרי 3 ימים של שלג, וסוף היה המון המון שלג, קיבלנו 43 סנטימטר סוף סוף בסנטרל פארק. וואו, זה אפשר לעשות שם סקי, צריך בכלל לבוא עם מזחלות שלג, זה דבר די נדיר בעיר, נכון? איך זה עומד ביחס להיסטוריה? כן, לא חסר סרטים של הילדים שעושים את זה עכשיו. זה אולי מספר 14 או 15 בהיסטוריה של הכי הרבה שלג שמקבלים בסופה היחידה. זה באמת אולי פעם האחרון שקיבלנו זה משהו כמו 2016. כל 4-5-6 שנה מקבלים משהו כזה, אבל לקבל את זה כמו קיבלנו כמעט 7-8 סנטימטר שלג לשעה. וזה למה זה היה משהו מאוד מעניין, עם רוחות של 50-60 קמ"ש, וגם קצת קרח מעורב. אז היה ממש החריג, שעד כדי כך שהם סגרו את הרכבות, וכל התחבורה הציבורית מעל הקרקע. היה ממש ממש מעניין. וכשאתה עומד שם בחוץ בסופה הזו, מה הטמפרטורה שאתה מרגיש? דווקא היה סביב האפס, סופות כאלה... שום דבר מיוחד, סביב האפס. אנחנו פה ב-15 מעלות כבר קופאים למוות, אבל אתה אומר דווקא היה אפס, כן. וזה היה חם יותר ממה שהיה לפני, שלשום היה, הטמפרטורה המקסימלית היה מינוס 5, אז אתמול והיום דווקא חם יחסית, וזה אחד מהדברים שעזר להשלג להרים כל כך... כי היה שלג כבד עם מים שעד סוף השבוע אני בטוח שיהיה לנו בכביש המון שלג שאי אפשר לפנות את זה, אז זה יהיה איתנו כן. המון זמן. כן, ואז זה יתחיל ככה להתערבב עם מים וקצת לכלוך, כמו שאנחנו מכירים בניו יורק, זה לא יהיה מחזה נעים. התשתיות בעיר החזיקו מעמד? כן, היה כמה בעיות, אבל שהם... היה טוב שהם סגרו את התחבורה לפני שזה היה הרבה יותר גרוע. ודווקא הבוקר שהבאתי הבן שלי לגן, הכל כבר חזר לשגרה. זה הנס של ניו יורק, שהם יודעים מה לעשות עם שלג כזה. זה לא פעם ראשונה שמקבלים דבר כזה, ובאמת הצהריים היום היה דווקא, חוץ מכל השלג בכביש, הכל עבד כמו שצריך, וזה... זה משהו מיוחד, שאנחנו יודעים מה לעשות פה, וברוך השם, אנחנו חוזרים לשגרה מחר בלי שום בעיה.
עכשיו, כל זה כמובן, כשברקע יש את המגיפה וכל הסיפור הזה, וגם ניסיונות לייצב איזשהו מהלך של חיסונים בניו יורק, ואיך זה משתלב שני הדברים האלה? Well, מה שמעניין, הם בידלו כל התורים בשביל החיסון היום ואתמול, אז זה קצת עיכוב לאנשים, אבל יש המון מקומות שנותנים עכשיו החיסון, מרכזי חיסונים פה בניו יורק, וחוזרים לשגרה מחר, ואני מקווה שכל האנשים שכבר לא קיבלו את זה היום, אתמול ודווקא שלשום, מקבלים את זה בימים הקרובים, אבל דווקא בניו יורק עושים עבודה טובה עם החיסון הזה, יש המון מרכזי לקבל את זה, קצת קשה להזמין תור, אבל שתקבל את זה, אתה יכול לקבל את זה, ואז מקבלים תור להשני, על המקום, אז זה דווקא טוב. רק היומיים שלא נותנים את זה, אי אפשר להגיע להמקום. עיקר העיסוק שלך זה חיזוי אווירי בשביל ענף התעופה, והמון המון המון טיסות בעצם בוטלו. תן לנו קצת קנה מידה. כן, לגוארדיה היה סגור, אבל JFK וניוארק, הם המשיכו לעבוד בתוך הסופה, כי יש להם את הכלי, את הקלים לפנות מהמסלול. אז היה כמה טיסות דווקא שהמריאו ונחתו בזמן הזה, וכבר מהבוקר לגוארדיה כבר נפתח שוב, וטיפת לאט לאט חוזרים לשגרה, שמביאים את המטוסים שהם פנו לפני יומיים, אז חוזרים לשגרה, אבל היה ממש שקט באוויר, אפילו יותר שקט ממה ש... התרגלנו מקוביד, אז חוזרים לשגרה בכל כלי תחבורה עכשיו, בוא נגיד ככה. טוב, אדם, גרמת לנו להרגיש שאנחנו ממש בקיץ פה עכשיו. אדם דאום בניו יורק, תודה רבה לך ולילה טוב. מקנה בכם, יהיה לכם אחלה יום. כן, בינתיים אצלנו גם חם בפוליטיקה, הנה התפתחות, השר איציק שמולי ממפלגת העבודה עד לא מכבר, לוקח פסק זמן מהפוליטיקה, הוא אומר, מתפטר מהממשלה, הוא מודה בטעותו, מנהיגים צריכים לדעת גם להודות בטעותם ולקחת אחריות, וזה הדבר הנכון לעשות, מודיע לפני שניות ספורות, השר איציק שמולי, עוד פוליטיקאי שכרגע פורש מהחיים הפוליטיים. עם זה אנחנו מסיימים להבוקר, כנסת הבוקר וחדשות כאן, כל בוקר בשמונה, להתראות בקרוב.